תפקיד דניאלה יהיה אני. תן לי קצת גיטרה פה בבקשה. ואני מבקש מכם לעזור לי להוציא את האישה שלי בעזרת הפרזה המוזיקלית הכי פשוטה בעולם שהולכת ככה. שללה לה. בואו נשמע אתכם. עכשיו. זה היה יפה מאוד, אבל אני מבקש שזה יהיה טיפה יותר חזק והרבה יותר אמפתי, כדי שהאישה שלי תצא בקלות. תנו לי את זה. שללה. אוקיי. אין גיטרה בחוץ, אה? לא, אני אשאיר את זה אנטלאג לגמרי. שומעים אותי? כן. שומעים את יבגניה דודינה? אני מתחילה. אבל אז הופעת אתה, כן, זה אתה, אתה ורק אתה, ולפניך מה בכלל היה, ואחריך רדו לי. לא יודעת מה אומרים לי, לא, לא רבים עברו במיטתי, לא. אני אומרת לך, אני בזכות עצמי, אני רק עם עצמי, אני עצמי טיפוס ביתי. כן, אבל אם אתה חצי אדומן, אם רבע זמן אתה מוזמן לבוא ורק לטעום אותי. כן, אם תאהב מה שתתאם, אתן לך למצוץ מה שירקו כולם, אתן לך אותי. שמש מדליקה שמיים, שמיים מקטינים ענן. זה הזמן, הזמן עשה תרגיל, 37 זה לא גיל בשביל ידונת, יא בן אדם. אבל לא יודעת מה מוצאים לי, זה באמת נפלא מבינתי. אני יודעת, אולי זה אלוקים שומר עליי מן הבדידות ומפניו, אבל אתה כבר ישלח לי משהו אמיתי. עם רבע זמן אתה מוזמן לבוא ורק לטעום אותי. בוא תבוא. כן, אם אתה שחקן, רקדן, זמר, אמן, חיימר, אני שוקעת, תפוס אותי. והוא יאמר לי את זה, ואני אגיד לו, אני לא מופתע, כי חכיתי לך כל חיי.